רב סמל במילואים ידידיה אליהו הוקפץ עם פרוץ המלחמה. הוא הספיק לחזור הביתה לשני אפטרים קצרים. אז ראו אותו לאחרונה אשתו ושתי בנותיו. ידידיה, לך לשלום. בשמי, בשם אמא, שכל כך אוהבים אותך, כל כך אוהבים אותך. תתפלל מלמעלה על מיתר היקרה, על מאור זיווה, על אביגיל, על התינוק שלא יזכה להכיר אותך. אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. מה אנחנו בלעדיך? זה לא אמור להיות ככה. היית אמור לסיים אותו את השירות? מה הייתי נותן להתעורר מהמציאות הארורה הזאת בלעדיך? לחזור המציאות שלפני החורבן הזה. כמה אהבה הייתה בך, כמה אני אוהב אותך, אחי. רק לפני חודשיים ניסה יונדב רז לוינשטיין להדר. היו להם הרבה חלומות להגשים יחד. הוא היה בין הזקונים במשפחה. אמו ליאורה ספדה לו היום. אני זוכרת היטב את התחושה והמחשבה לאחר כל לידה שצריך לעשות מקום בלב לילד החדש שהצטרף למשפחה. אבל אתה האחרון, לא היה מי שידחק אותך קצת הצידה בתוך הלב לעשות עוד מקום. לכן נשארת למלא את כל ליבי, את הלב שלי, ילדם. וככה נשאר תמיד. אחיו אל נתן יצא היום בקריאה לראש הממשלה שלא להרפות עד להכרעה. מלחמה שהייתה אמורה להסתיים כבר מזמן, שהדור שלך בכלל לא היה אמור להילחם. ב-2012, במבצע עמוד ענן, אני וחבריי לצוות, יחד עם כל צהל, היינו ערוכים ומאומנים להשלמת המשימה הזאת בדיוק. והנה אתה, הקטן, התינוק של המשפחה, נאלצת ללחום את המלחמה הזאת עבור כולנו. אני רוצה לקרוא מכאן לראש הממשלה, שר הביטחון, לשרים ולכל מקבלי ההחלטות. שלא תעיזו לעצור, שלא תעיזו להסס, שלא תעיזו להתקפל. בין שורות דוממות שתושבי שכונת מגוריו של איתי סעדון, שהניפו את דגלי ישראל, יצא משפחתו להיפרד ממנו בפעם האחרונה. התגדל והתקדש, התערך והשתבח, התנשא והתהדר, והתעלה בין האדם. התגדל שם האדם, והשתבח בזיכרוננו, יהי זכרו ברוך. איתי חלם להיות טייס מאז שהיה ילד. בגיל 4 ציירת מטוסים, בגיל 6 בנית דגמים, בגיל 8 כבר ידעת לזהות אותם בשמיים. איך אתה יודע שזה בוינג 747? אמא, באמת, את לא רואה שיש לו 4 מנועים? עוד רגע היית צריך להשתחרר, לעבור לקנדה וללמוד שם טייס. הלב שלי התפוצץ מאושר וגאווה. ועכשיו, כל מה שנותר לי ממך, מונח פה לפניי. איתי הניח אחריו הורים ואחות, הוא הניח אחריו גם חברה. כולם באים ומחבקים ותומכים ואוהבים. אבל שום חיבוק בעולם לא ישתלם חיבוק חם ועומד שלך. אני יושבת על המיטה שלך ומרגישה בבית, אבל בלי הבית עצמו. לצלילי ניגון חתונות ליוו היום משפחה וחברים את רב סרן יהודה נתן כהן בדרכו האחרונה. יהודיק, לא זכית להיכנס לחופה. למרות שהתאמצת על זה כל כך. בין לבין העומס בצבא כל הזמן הכנסת פגישות. בסופשים, ימר כל פעם מתי שיצא מתוך רצון אמיתי להקים בית. במקום ללוות אותך לחופה, ומלווים אותך למנוחת עולמים. אנחנו בצירי לידה קשים, קשים. אך מאמינים בני מאמינים אנחנו. שמהרה אור גדול יתמלא ובבניין ירושלים ננוחם. יהודיק שלנו, אנחנו אוהבים אותך מאוד. בני, בנישקה היקר שלנו, מותק שלי, זכינו למתנה הכי טובה מהשמיים, אך לסימן קצר כל כך.
בשבעה באוקטובר אלי וייס הסיע את בנו הקצין בני שהוקפץ למלחמה. זאת הייתה הפעם האחרונה שהתראו. הפעם בחרת מעשה גבורה בהגנה על המולדת. והפעם החלטת ללכת עד הסוף. תם הפזם. עכשיו תנוח מנוחת עולמים. אני אפגוש אותך מחר יותר. הפעם אתה תצטרך להמתין לי.